ערב טוב, אנחנו מתכבדים לפתוח את ערב הזיכרון המסורתי שלנו לזכרו של אברהם יאיר שטרן שנרצח לפני 83 שנה. ההיסטוריה יש לה חוקים משלה, ואני חושב שההיסטוריה באיזושהי צורה מעניינת עובדת לטובת זכרו של יאיר, לא רק במקומות שנקראים על שמו. אני מתכבד להזמין לברכת פתיחה את ראש המועצה, את הילה בן הראש חכמון של כוכב יאיר. בבקשה הילה. מר יאיר שטרן, בנו של אברהם יאיר שטרן זיכרונו לברכה, הרב שמואל שפירא רב היישוב, תושבות ותושבים יקרים, משפחות יקרות, מכובדיי כולם. אנו מתכנסים כאן הערב לציין את זכרו של אברהם שטרן זיכרונו לברכה, הידוע בכינויו המחתרתי יאיר, בציון 83 שנים להירצחו. יאיר, לוחם המחתרת, משורר והוגה דעות, שעל שמו נקרא יישובנו היקר כוכב יאיר. בימים אלו דמותו של יאיר מקבלת משמעות עמוקה ואקטואלית מתמיד. בימים אלו, בהם נדמה כאילו ההיסטוריה חוזרת. נראה מילות שירו חיילים אלמונים כאילו נכתבו ממש כעת. חיילים אלמונים איננו בלי מדים, כך כתב יאיר. כמה סמלי הדבר שדווקא ב7 באוקטובר היו אלה אזרחים פשוטים ללא מדים, שהפכו ללוחמים אלמונים בעוטף עזה. אנשי כיתות הכוננות, המאבטחים, השוטרים והאזרחים הפשוטים שנלחמו בגופם להגן על בתיהם ועל משפחותיהם. ואז בערים, בכפרים, את דגלנו הרמנו. רק לפני כמה חודשים ראינו את דגלנו מתנוסס בגאון בלב ח'אן יונס, בבניין הרשות ברפיח, בין חורבות עזה ומעל בתי דרום לבנון. מסביבנו אימה וצמוות, כתב יאיר, ומילים אלה מקבלות משמעות כואבת כשאנו חושבים על החטופים שלנו בעזה, על המשפחות המחכות לשובם של יקיריהן ועל הקהילות שנפגעו. ובדם ויזע נקים במולדת, ושוב אנו קוראים להקים ולבנות מחדש את הקהילות שנפגעו, לשקם את ההריסות ולחזק את הגבולות. אברהם יאיר שטרן היה איש של חזון ועקרונות. הוא האמין בדרכו בכל ליבו. פעל ללא לאות למען עצמאותו וחירותו של העם היהודי בארצו. גם כשעמד לבדו מול זרם, לא נרתע ולא ויתר על אמונתו. רק המוות ישחרר מן השורה, כתב. וכמה נכונות מילים אלו ללוחמינו שנפלו במערכה, שנלחמו עד נשימתם האחרונה על הגנת המולדת. דווקא היום, כשאנו מתמודדים עם משבר מנהיגות עמוק, כשאנו מחפשים דרך וכיוון, דמותו של יאיר מאירה לנו כמגדלור. לא גויסנו בכוח של תקנה וחוק, כתב, ואכן, גם היום אנו רואים את ההתגייסות העצומה של העם, לא מתוך צו או פקודה, אלא מתוך הכרה פנימית עמוקה בצדקת הדרך. כראש מועצת כוכב יאיר צור יגאל, אני רואה מדי יום ביומו את הערבות ההדדית בין תושבינו, וראיתי אותה ביתר שאת מאז פרוץ המלחמה. בהתגייסות למען משפחות המגויסים, בתמיכה במשפחות הנפגעים, בדאגה האחד לשני. זוהי רוחו של יאיר שטרן שממשיכה לחיות בנו. היום, יותר מתמיד, אנו זקוקים למנהיגות שתוביל אותנו בדרך של אמת, של צדק ושל אחדות. מנהיגות שתפעל להשבת החטופים, שתחזק את ביטחוננו ושתאחד את העם. מנהיגות ברוחו של יאיר. כשאנו מתייחדים עם זכרו, אנו מתחייבים להמשיך בדרכו, להיאבק על צדקת דרכנו, לשמור על אחדותנו ולעולם לא לאבד תקווה. וכפי שכתב בשירו האלמותי, למוות או לניצחון יוליכנו הרצון. יהי זכרו ברוך. תודה להילה, וזה גם המקום להגיד קודם כל ערב טוב למשפחה של יאיר שנמצאת כאן, ולכל הקהל. הכוכב יאיר צור יגאלי, ואנחנו איחרנו לכוכב יאיר צור יגאל, וזה אני מסביר ליאיר ולמשפחה. ואני מאוד התעקשתי על זה, הייתי בין המתעקשים. למה? כי אני הכרתי את יגאל, האח של אורית,
וכולי, שהיינו באותה כיתה, היה נראה לי בסדר, עד היום אני חושב שזה בסדר, אני לא מת על הקיצור שהצעירים פה הדביקו לזה, כי מאז אנחנו נקראים קיצי, ועוד יותר גרוע ציקי, אבל חיים זה טוב. אני רוצה לקראת דבריו של הרב של היישוב שמואל שפירא, לומר שיאיר חשב עליך כבר פעם, עוד לפני שידע שאתה תאמר בדברי ברכה, וכתב, לדעתי, ממש לקראת הזה את השיר הכל כך מפורסם, הרי את מקודשת ימולדת כדת משה וישראל. אז כדת יאיר אני מזמין את הרב שמואל שפירא, בבקשה. שלום ערב טוב, תודה לעוזי, ראש המועצה, יאיר, איתמר, איפה איתמר? ראיתי את איתמר ונזכרתי, איתמר איתן, ההורים שלו גרו יחד, מושב קשת ברמת הגולן, ואמרתי חברותה עם אבא שלו, עם אפי, ואמא שלו עילית הייתה מחנכת של הבן הבכור שלי בכיתה א', והסבא שלו שהיה מחנך דגות, באמת מחנך דגות, הוא בא משדה בוקר ליישוב כזה קשתי בקשת, והפך להיות לנהל בית הספר בגיל, לא זוכר, 75-80, אבל זה היה משהו באמת תופעה מיוחדת. טוב, אז אני באמת שמח לראות את איתמר, את ההמשך של כל הדברים האלה. כן, אז כאן מדברים על יאיר. חשבתי, לא מזמן קראנו על יציאת ישראל ממצרים. יציאת ישראל ממצרים היא סמל ומופת לכל ההיסטוריה שלנו, כי אנחנו ודאי נהיינו לעם אז, ויש שם דברים שהם הופכים להיות חלק בלתי נפרד מההוויה שלנו. אחד הדברים המעניינים שאני חושב שקשורים ליאיר זה כשישראל מתקרבים לים ומאחוריהם המצרים, ועכשיו לאן ללכת? נמצאים במבוכה גדולה מאוד. האויב מימין, משמאל, מאחור, והיה מלפנים, ואתה אומר, מה אתה אומר במקרה כזה? אז מעניין שהפוליטיקה במפלגות כבר התחילו אז. 4 מפלגות, כך חז"ל מתארים את זה, עומדות על הים ומתווכחים. מה עושים עכשיו בצורה כזאת? אז חלק אמרו, טוב, אין ברירה, נרים ידיים, נחזור אחור, ניסינו, רצינו, לא הולך, בסדר, אז נחזור אחורה, נחזור למצרים. חלק אמרו, לא, אנחנו הולכים למצרים לא חוזרים, אז מה אפשר לעשות? נתאבד, נקפוץ לתוך הים ונמות, מה אפשר לעשות? קבוצה השלישית אמרה, מה פתאום, אנחנו יצאנו, נילחם. יש לכם כוח להילחם? נילחם, במה שיש, נילחם. וחלק רביעי אמרו, אתם מכירים את זה גם כן היום, אין מה לעשות, אז נצעק, נתפלל השם, טילים יצילו אותנו. אז 4 מפלגות שבמובן מסוים גם נמצאות היום בפוליטיקה שלנו עם כל מיני כיוונים, מה עושים בשעת משבר, מה עושים כאשר קשה, אומרים כך, ואומרים כך, ואומרים כך. מה התשובה האמיתית? טוב, שם אנחנו, ריבונו של עולם מתערב, ואמר למשה רבנו, קדימה, תיכנסו לים, איך ניכנס לים? אז נחשוב בין המנהדם, כמו שכולנו יודעים, קפץ לים, והמים הגיעו לו עד הרגליים, עד המותניים, עד הצוואר, ואז המים נפקעו. זה מה ללמד שאני צריך לעשות ככל יכולתי. זאת בעצם ההוראה. יש דבר מעניין בחסידות, כתוב את זה כשבתיה, בת פרעה, הצילה את משה, אז כתוב, ותשלח את אמתה ותיקחיה. אז הפירוש שלך ותשלח את אמתה, את שפחתה. הפירוש שני, את אמתה, את ידה, האמה שלה. אבל הוא היה באמצע היאור. אז מה היא שלך? החסידות אומרת, אתה תשלח את היד. מה יהיה? בסוף, תעשה השתדלות ותצליח. אבל אני חושב שיש כן תשובה שהיא קשורה למורשת של יאיר. השבת, אנחנו, שבוע השבת, קוראים פרשת משפטים, אחרי הנהיגה הגדולה,
הילה, אחרי הילה גדולה של ממד הר סיני, אז יורדים במציאות, יש פרשת משפטים שעוסקת בשור וחמור וגנב ושפחה. והנושא הראשון שמדברים עליו זה עבד. כי תקנה עבד עברי, כך וכך יעבוד, ואם העבד הזה לא יוצא, אמר אהבתי את אדוני, את אשתי, ורצה את אוזנו במרצע. מורי ורבי הרב צבי יהודה קוק, הוא שאל, למה התורה בחרה מכל הנושאים שבעולם את הנושא של העבדות, של העבד, זה כל כך שולי, זה כמעט לא קיים היום. מה דווקא בזה לעסוק? והתשובה שלו הייתה, אנחנו עוסקים גם כן בדיבר הראשון, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. העבדות היא ההפך מהמגמה של התורה. חירות ישראל, לחירות ישראל. הדבר הכי חשוב זה להיות בן חורין, לא להיות כפוף למישהו ולמשהו, אלא שתהיה לך בחירה, שתלחם על חירותך. וזו הנקודה הראשונה והבסיסית שאיתה מתחילים אחר כך את כל החיים ואת כל הפרטים האחרים. להדגיש, זאת אומרת, דרך העבדות, מדגישים את החירות. וחז"ל אומרים שם, למה רצו את אוזנו? אוזן זו ששמע על הר סיני, כי לי בני ישראל עבדים. והלכו ומכר את עצמו לעבד. ועבדות זה לא רק עבד במובן הפורמלי. עבד זה גם להיות משועבד לתפיסות, ולמפלגות, וכל מיני קונספציות. אנחנו מדברים היום שאנחנו נרבה על הקונספציה. אז להיות משועבד לסוג של קונספציה, זאת עבדות גם כן. והתורה אומרת, תשתחרר, תהיה בן חורין. השנים שבהם פעל יאיר, היו שנים קשות לעם ישראל. הבריטים פה, והגרמנים שם, במלחמת העולם, ואז הייתה באמת שאלה, מה לבחור, כן להצטרף, לא להצטרף, לא להילחם, כן להילחם, ונוצר ויכוח. והמסר של יאיר היה, אומנם השם לח"י, כמה שאני יודע, התקבל אחרי מותו. בתחילה הוא קרא לזה הארגון הצבאי הלאומי בישראל, בארץ ישראל. נכון, מוסיף את כלומר, אני האצ"ל האמיתי. אבל אחר כך קראו לזה, שבאו אחריו, לח"י, לוחמי חירות ישראל. אבל לא משנה מה הוא קרא, אבל זה נשאר בתודעה שלנו, המאבק לא להתייאש, לא להתאבד, לא רק להתפלל, גם להתפלל, אבל להילחם. להילחם למען חירות ישראל. כמו שאמרה הילה קודם, אנחנו באמת נמצאים במצב שונה לחלוטין. ברוך השם, יש לנו מדינה, יש לנו צבא. קודם דיברתי עם איתמר, המג"ד, שאם אתם לא יודעים, וכבר נזכיר את זה, יש לנו כאן השליש שלו, או הנהג שלו, מה זה היה? הקשר שלו. מי שלא מכיר תומר בן אשר, שנפצעו יחד, תומר היה פצוע אנוש, הילה סיפרה עכשיו שהתקשרו אליה, ואמרו לה שיש לו כמה שעות. ואנחנו ליווים אותו בדאגה ובתפילה, וברוך השם, היום הוא עומד על רגליו, הוא משתקם, הוא נמצא בבית, הוא נסע להשתקם, ובאמת נס גדול מאוד לכוכב יאיר. ובדיוק דיברתי עם איתמר על הקשר שלו עם הבנים שלי, החתנים שלי, עם מג"דים, וככה, קשורים וזה. יש לנו צבא, יש לנו צבא חזק, יש לנו צבא אמיץ, יש לנו צבא שמאמין לצדקת הדרך, וזה הדבר הכי חשוב. וזה ההמשך, זה באמת, אנחנו לא כמו שהיינו אז, טרום הקמת המדינה, שהיינו חלשים ומעטים, אנחנו ברוך השם, יש לנו צבא מופלא וחזק שהוא לשם ולתהילה לכל רחבי העולם, כולם מתפעלים מהצבא שלנו, והעיקר, וזה כולנו יודעים, העיקר של ההצלחה של הצבא שלנו, זאת הרוח שלו. הרוח שלו והאחדות שלו, ששורר בשדות הקרב, ואנחנו מבקשים להביא את זה, להביא את זה גם לשדות החיים שלנו כולם, שנהיה כולנו מחוברים ומאוחדים במגמה, באידיאל, ברצון, להיות בני חורין אמיתיים, ולהמשיך את אותם מסורות של אותם גדולים שטבעו בנו ממשה רבנו דרך יאיר ועד היום הזה. ערב טוב, בהצלחה. אני מזמין את חבורת הזמר לניצוחו תרתי משמע של רונן בן דוד.
הבא שנשיר הוא שונה מהראשון, שהוא ותיק מאוד, שיר יחסית חדש שכתב והלחין יאיר קלינגר, שחוגג השנה את שנתו ה-80 וזכה בפרס יצירה במוזיקה מטעם אקו"ם. הוא גם כתב וגם הלחין את השיר תפילה. ובשלום לחיות עם כל התהיות, ולא ליצור תוכל בדרך הסלולה, ולחזור תמיד בשאלה. ביטחון השמיים צעת טובה, שמחת הלב כל יהיה אהבה, ותן לי הבנה מושלמת ופשוטה בכל מה שיהיה ושהיה. ותן לי אומץ לנסות ולהגשים את כל החלומות ואת כל השירים, ושלל ימים של חול בים תיכון כחול, זה כל מה שאני ממך רוצה. ותן לי כוח לחפש ולגלות את סוד המנגינות שבנשמה נוגעות, ופנסים דולקים לאורך השדרה, זה כל מה שאני ממך רוצה. פינה קטנה לסתם דברים של מה בכך, וזיכרון מהיר לכל מה שנשכח. עשה שהבשורה תהיה תמיד טובה, וכל מה שאני צריכה. ותן לי אומץ לנסות ולהגשים את כל החלומות ואת כל השירים, ושלל ימים של חול בים תיכון כחול, זה כל מה שאני ממך רוצה. ותן לי כוח לחפש ולגלות את סוד המנגינות שבנשמה נוגעות, ופנסים דולקים לאורך השדרה. זה כל שאבקש, זה כל שאבקש, זה כל שאבקש. אלי הטוב ממך. תודה רבה לחבורת הזמר ניצוחו של רונן בן דוד. הם עוד יחזרו. כשהוא עשו לי פה חידון וכתב את השיר הראשון, השיר הראשון שיר בהחקרי עכו וזה, הוא שיר של ז'בוטינסקי, והוא נהיה פופולרי בזמן האחרון, כי אפשר להגיד החרמון הסורי כל הזמן, בעיקר שכבר אין סורי, אפשר החרמון הסורי שאין סוריה. אני הצעתי שיקראו לה מה שנשאר שם אקס-סוריה, אקס-סוריה, כן, זה כאן. ולדבר המרכזי, אני רוצה לספר לכם סיפור לפני זה. הרב שפירא בעצם כבר די רבה הציג אותו, ואת אבותיו וכו'. לפני שאביב כוכבי נכנס להיות רמטכ"ל, אמרתי לו, אביב, בוא נשב נדבר בשקט, כי קורה משהו חשוב בצבא, ואתם, אמרתי אתם, כי אני כבר ראיתי את הצבא, לא יודעים לקלוט אותו. הוא אומר, מה לקלוט להבין? אמרתי לו, לקלוט תרבותית. אמרתי, מתגייסת אליטה משרתת חדשה. היא תחליף בסופו של דבר, אמרתי לדעתי, אני מקווה שזה לא יקרה, אבל היא תחליף מעשית את ההתיישבות העובדת. הוא אמר לי, מי זה אלה עם הכיפות וזה? אמרתי לו, כן, הציונות הדתית לאומית. שהיינו ביחד
נהיה צבא יותר חזק, אבל צריך לדעת לקלוט אותם. אמר לי, מה צריך? מה הבעיה? אמרתי למשל, תסתכל על המטכ"ל שלך, אין שם אלוף אחד שהוא אישה, ואין שם אלוף אחד שהוא חובש כיפה באמת. מיד נראה שהוא אמר לי, מה פתאום? יש את הרצי, אתה מכיר אותו מהיחידה. אמרתי לו, אביב, אתה לא בעניינים. הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, תיקח למשל אני, שאני לא חובש כיפה, בציבור הזה אני יותר חובש כיפה מהרצי הלוי, אתה מבין את זה? אמר לי, לא, אני לא מבין. אמרתי, נכון. אז נא להתחיל לקלוט אותם, כי יש להם תרבות וזה. הוא אומר, מה אתה מתכוון? מה לא בסדר? אמרתי, לך דבר איתם. היה הגון בעניין הזה, ישב ועשה מין רעיונות חתך או משהו כזה, חזר ואמר לי, הם לא מרגישים בבית. אמרתי לו, ודאי שהם לא מרגישים בבית. זה לא רק עניין המטכ"ל, הוא אומר לי, מה עוד? אמרתי לו, למשל, אתה זוכר את המהלך הגאוני עם הזקנים? ומה זה טוב? הוא אומר, תראה, יש אב"ח, זה צריך להיות, צריך אישור. אמרתי, באמת? אנחנו ביקשנו אישור על איך ללכת וכו', יש לו מאף אחד. אז הוא אומר לי, אז מה יהיה? זה ימשיך ככה? אמרתי לו, כן. יהיו להם זקנים, לא לתל אביב, אמרתי לו, יהיו זקנים, אל תדאג. והם יבואו עם הציציות שלהם, והם יבואו עם השופרות שלהם, והם יבואו עם הספרי תורה שלהם. הוא אמר, ומה נעשה? אמרתי, אתם תתרגלו, זה מה שתעשו. ולכן אני מתכבד להזמין לפה קצין שנלחם, כפי שמעתם, במלחמה הזאת, והוא יבוא עם הציציות שלו. יש בשריון, יש בעיה עם הסרבן, אתה לא יודע מה לעשות איתה, אפשר להוציא אותם, הם לא רואים אותם. ראיתי דרך אגב, ראיתי בזמן האחרון חיילות, קצינות בצבא, שהולכות עם השביס, אבל הן עושות שביס מחקי, מבד חקי, ראיתם את זה? זה מתחיל ככה וזה. אז אנחנו כעם, כמדינה, הרווחנו מזה המון, כמה שזה עצוב בימים האלה וקשה. ברגע שהצבא, ההנהגה שלו לכל האורך היא הרבה יותר מגוונת, זאת המילה, זאת אומרת, היא מייצגת יותר טוב הציבור, מביאה יותר מעשית, זה גם לא רק מלכד את הצבא ונותן לו את הרוח לחימה שלו וכולי, אלא זה מלכד את הציבור. לא תמיד רואים את זה, אני יודע, אבל ככל שנצליח יותר בכך, כן ייטב. ואני מזמין בפרספקטיבה הזאת, בראייה הזאת, את איתמר איתם, מג"ד בצבא. אתם עדיין גדוד התעסוקה של מטולה? בבקשה. תודה שהזמנתם אותי. אני אגיד שאני לא בטוח שאני שלם עם ההקדמה של חרוזי, כי זה לא הם עם הציציות, עם הזקנים, דווקא הם הזה, אני רוצה להגיד שזה אנחנו, לא יודע עם הציציות, עם הזקנים, אבל שמתי לכם פה תמונה מאתמול, עשינו מסדר יציאה מלבנון, כידוע לכם צה"ל נסוג אל קו הגדר, אז עשינו מסדר יפה בנקודה הכי גבוהה שצה"ל היה בה וגם הכי צפונית. אתם רואים, מתחת לקסדות, אתה לא יודע מי יש לו כיפה, מי אין לו כיפה, ואני לא חושב שאנחנו צריכים דווקא בזה לגעת. אני איתמר גב בהושעיה, ואני מג"ד מילואים. יש איזה, כן. יש פה קצת זמזום של... לא, הנה, כן, זה בגלל הזווית של הרמקול. יותר טוב. בסדר? אז אוקיי, אז אני מג"ד מילואים, מג"ד של גדוד מילואים, אני גם בעצמי איש מילואים, אני בחיים שלי מורה, גדוד שלי כ-500 חיילים, כולם חי"רניקים, אנחנו סיירת של חטיבת בית ספר למ"כים,
כולם אצלי יוצאי סיירת גולני וסיירת גבעתי בעברם, והחל מלפני שנה ו4 חודשים פחות או יותר אני מוצא את עצמי מאזרח שמדי פעם עושה מילואים לחייל, כמעט איש קבע הייתי אומר בשנה ו4 חודשים האחרונים, כולל ממש בימים אלו. אני עד לפני שעתיים עד הייתי עם מדים, ואני רוצה קצת לשתף אתכם אולי בחוויה הזו ובמה לפחות לי היא אומרת ומה אני למד ממנה. אני אתחיל באיזו הקדמה שאתם לא צריכים אותה, ואני רואה שיש פה מבוגרים ממני, אבל אנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמה, מלחמת חרבות ברזל, או איך שלא נקרא לה בסוף, אנחנו בעיצומה, ובפרספקטיבה שלי לפחות, אני יצא לי להיות כבר בכמה מלחמות, מחומת מגן ולבנון השנייה וצוק איתן ועופרת יצוקה, ועכשיו, וזו הקשה במלחמות שאני ידעתי, וגם כשאני קצת מדבר, אז אולי מלחמת העצמאות, אולי מלחמת יום כיפור, אני חושב שבמובנים רבים, אנחנו נמצאים אולי בקשה במלחמות ישראל, גם במצב שבה התחלנו אותה, יותר מ1,000 אזרחים הרוגים, בהפתעה, במכה, בתבוסה של היומים הראשונים, גם הנפגעים, יש לנו כבר עוד מעט 900 הרוגים, חיילים, לא מדבר על האזרחים, אני מניח שכל אחד ואחד פה, אם אנחנו נעשה איזו בדיקה, אז יש לו שכנים, אחים, בנים, קרובים, אני יודע עליי שאני מכיר כבר עשרות של נפגעים, הרוגים, פצועים, זו מלחמה קשה. ולפעמים מלחמה יכולה להכניס אותנו, או לא לפעמים, מלחמה היא דבר רע, היא דבר קשה, היא דבר כואב. ואנחנו יכולים לעמוד באיזה אלם ובאיזה שוק ובאיזה תחושת ייאוש מול הדבר הזה. ואני רוצה להגיד שבמלחמה יש גם איזה משהו נוסף. יש במלחמה גם עניין שעוזר לנו לעמוד מול נקודת האמת שלנו. החיים שלנו רגילים מאפשרים לנו בהרבה מובנים לחיות חיים שהם על פני הקרקע, על פני השטח, ואנחנו עוברים מילים, מתפללים לפעמים, לומדים כל מיני דברים, אבל אנחנו לא תמיד מחויבים 100% לשלם במזומן את מה שאנחנו מאמינים בו. המלחמה מביאה לפתחנו איזושהי התמודדות שמחייבת אותנו לדבר אמת, להתכוון למה שאנחנו מדברים, לדעת שמה שאנחנו מאמינים בו, מה שאנחנו רוצים לקדם בעולם, אנחנו מוכנים לשלם את המחיר. זה לא דבר שמח, אבל זה דבר שיש בו, אני חושב, איזושהי מציאות של בירור. אני כתבתי פה מלחמה עם מבחן, והיא נקודת אמת. החבורה הזו, אנחנו פה באיזה קבוצת פקודות בג'באליה, עם המ"פים שלי, והאנשים האלה שאני מסתכל עליהם, אני הרבה פעמים אומרים שזה התחלה של בדיחה, קבוצת הפיקוד של הגדוד, זה נשמע כמו התחלה של בדיחה, כי יש פה אגרונום ומהנדס ועובד עיריית נתיבות וסטודנט ואנשים שהם אזרחים, שהם באים מכל מקום בארץ, ופתאום הם הופכים לחיילים, ופתאום הם נדרשים לעמוד ולהילחם. וזה לא דבר פשוט, זה דבר שאני צריך להסתכל להם בעיניים ולשאול קודם כל את השאלה, למה? למה אני מוכן לקום ולעזוב משפחה ולעזוב ילדים ולעזוב עסק ולעשות את זה במשך זמן ארוך? זה לא יום של איזו התלהבות פתאום של איזה יומיים, שבוע, חודשים ארוכים. אנחנו בסבב הראשון, מה שנקרא, היינו כמעט יותר מ3 חודשים בלחימה, יצאנו, היינו אחר כך עוד 1.5 חודשים, ועכשיו ממש אנחנו בעיצומם של עוד הפעלה של 1.5 חודשים, ולא באיזה נופש, אלא באמת בלחימה, בהתמודדות, ואני שואל את עצמי למה. מה הדבר הזה שגורם לנו לקום ולהילחם? ואני מצאתי את עצמי בשבת 7/10, שמחת תורה, קופץ מהבית בבית כנסת אל הימ"ח, בצהריים כבר
כנסנו את המפקדים, בערב כבר הגדוד 500 איש מוכנים ללחימה. אחרי עוד כמה שבועות של הכנות ואימונים, מצאתי את עצמי בכוח הראשון שנכנס לעזה, בחוד של אוגדה 36, בהתקפה על היעד העיקרי של העיר עזה, והסתכלתי על האנשים וחשבתי לעצמי מה אני אומר להם, ואני אשתף אתכם בקצת ממה שאני דיברתי אליהם. השמע הוא לא הכי טוב כי יש טנקים ברקע, אבל מותנו וילדינו, לפני 3 שבועות נפגשנו במתקפה רצחנית של רוע שהגיע ליישובנו, הגיע למשפחותינו וילדינו, והאויבים שלנו חושבים שהרוע יותר חזק מהטוב, חושבים שהטוב הוא חלש, ואנחנו במלחמה, וגם עידה של מלחמה עולמית, להסביר שהטוב הוא לא רק טוב, הוא גם מנצח, הוא גם חזק, וזה הקרב שאנחנו הולכים להילחם. זה לא קרב לא על אינטרסים ולא על פוליטיקה ולא על שום דבר אחר, זה קרב של רשע ורוע מול טוב, מול חסד. אני מזכיר לכם אנחנו אנשים שנושאים את בשורות החסד והטוב לכל אחד. אנחנו הבנים של אברהם אבינו, של יצחק, של יעקב, של דוד המלך. זה מי שאנחנו. אז אני פתחתי בדברים האלה, ואני אנצל את זה עכשיו. נתקדם, תעשו. אז אני פתחתי בדברים האלה כי, כמו שאמרתי לכם, אני חושב שבזמן מלחמה אין ברירה, צריך לדבר עם האנשים אמת. לפעמים אנחנו יכולים להתחמק, יכולים ללכת מסביב. באחד הימים, ממש אחרי 7/10, אני כתבתי, אני כאיש חינוך, חבר בכל מיני קבוצות, גם עם מנהלי בתי ספר מהמגזר הערבי וכל מיני כאלה, ואני כתבתי שם לחברים הערבים שם, כתבתי, תשמעו, זה נקודת מבחן, זה נקודת החלטה שלכם, האם אתם בצד של הטוב, של האור, או בצד של הרשע. ואחד מהם כתב לי, מי אתה שתגיד מי טוב ומי רע, מה זה רשע, מה זה טוב. ואני לקחתי את המשפט הזה ושאלתי את עצמי באמת מי אני. והזכרתי מי אני, וזה מה שאמרתי גם לאנשים. אנחנו לא התחלנו היום, אנחנו בנים של אברהם אבינו, אנחנו בנים של דוד המלך. יש לנו מסע של 4,000 שנה שאנחנו לוקחים על גבינו, והוא מסע שיש לו תכלית, יש לו בסיס, הוא לא נולד מאיזשהו מקום. המלחמה שלנו ומה שאנחנו פגשנו, אני ביום ראשון כבר הייתי ביישובי העוטף, ברעים ובסופה, מה שראינו שם זה לא מלחמה על אינטרסים, וזה לא בעיות של עשירים מול עניים או כיבוש. זה לב המאבק העולמי שלנו על מהו העולם, מהו הטוב, מהו החסד, מי מוביל את זה בעולם. ואחרי איזה כמה ימים אני מצאתי את עצמי בשכונה שנקראת שכונת זייתון. זו שכונה שכשמה כן היא מרובת זיתים, כרמי זיתים בכל המרחב הזה, ובצבא יש נוהל שנקרא כוננות עם שחר. הנוהל הזה אומר שבשעות הכי חשוכות של הלילה, ממש לפני שהאור עולה, זה שעות מסוכנות. זה שעות שבהם האויב מנצל את החושך כדי להתקדם, זה בשעות שבהם אנחנו כבר עייפים, אחרי שכל הלילה פעלנו ועשינו, וזה שעות שבהם יש סכנה מיוחדת. ולכן בשעות האלה אנחנו מתכוננים, אנחנו נערכים, אנחנו מכינים את הכוח, אנחנו מהירים את השומרים, אנחנו מגבירים את הכוננות. ואני מצאתי את עצמי ב-4:30, 4:45 בבוקר, באיזה מטע, כרם זיתים כזה. מה שעשינו, חפרנו שוחות בחול, כל חייל ישב, כל צמד אנשים עם שקי פקל, אחר כך הסבנו את זה קצת עם ענפים, וככה בכל פלוגה מגינה על איזשהו מתחם. בלילה ישבנו, נחנו, ובבוקר המשכנו, סרקנו, התקדמנו, בעיקר בגלל המטענים, בלילה קשה לראות אותם,
ואני מוצא את עצמי ככה ב-4:30 בבוקר, האנשים, כמו בפעם היו אנשים עוברים להשכמה לסליחות מבית לבית ומאירים את האנשים, וככה השומרים עוברים, מאירים אחד את השני, כוללים עם שחר, בונים הציוד, ואני זוכר, אני מסתכל ככה על האנשים, ונזכרתי במשפט הזה המאוד מאוד מפורסם, הפתיחה של השולחן ערוך. יושב רבי יוסף קארו במאה ה-16 בצפת, וכותב את ספר ההלכות, שאחר כך נהיה הקנון, או הספר המרכזי של העם היהודי, בהלכה, לספרדים, לאשכנזים, לא משנה. וזה משפט מאוד מוזר. היינו מצפים שספר הלכה, כן, זה לא פילוסופיה, זה לא ספר של מחשבה. מה עושים? מה היהודי עושה בבוקר? אז הוא צריך, להתפלל, להניח תפילין, להגיד מודה, כל מיני דברים. הוא אומר לנו רבי יוסף קארו, לא. הדבר הראשון, לפני שהיהודי בכלל קם בבוקר, הוא צריך להתגבר. להתגבר כארי בבוקר לעבודת בוראו, שיהיה הוא מעורר השחר. ככה כותב. והסתכלתי על האנשים האלה, איך הם מתגברים בבוקר, איך הם קמים, איך הם מעוררים את השחר, וחשבתי על הנקודה הזו. אגב, יש פה איזו בעיה בעברית, עוד מעט נחזור אליה. היה צריך להיות כתוב שיהיה הוא ער בשחר, או ונמצא הוא ער בשחר. אף אחד מאיתנו לא מעורר את השחר. אנחנו מקסימום יכולים להיות ערים כשהשחר יבוא, אף אחד לא מאיר את השמש. אבל חשבתי לעצמי, באיפה רבי יוסף קארו לוקח את זה? אז כמובן, המורה הגדול שלנו לגבורה הוא דוד המלך. אומר דוד המלך הייתה לו סיסמה, היה לו מוטו, בצבא הרבה אוהבים את זה, גולני שלי, אני יודע מה, טובים לטייס, האדם שבטנק ינצח, כאלה. לדוד המלך הייתה סיסמה. אומר הגמרא בירושלמי, הוא שדוד המלך אמר, אור הכבודי, אור הנבל וכינור, העיר השחר. הוא אומר דוד המלך, אנא אבינה מעורר שחר. אתה שואל אותי מי אני? מה אני? מה הסיסמה שלי? אני הוא שמעורר את השחר. ככה אומר דוד המלך. מספרת לנו הגמרא בברכות שדוד המלך, התלמוד אומר, היה לו גם כוננות עם שחר. כל הלילה הוא היה ישן, מתנמנם כסוס, ואז הוא היה קם, מתגבר כארי, מתכונן לעבודת בוראו, ומכאן לוקח את זה רבי יוסף קארו, ומלמד אותנו את העיקרון הזה, את הרעיון הזה, של יהודי הוא קודם כל גיבור. הוא קודם כל, לפני שהוא מתחיל את מהלכיו בעולם, הוא צריך להתגבר. הוא צריך להתגבר כארי. מה זה אומר להתגבר כארי? הסתכלתי על האנשים האלה. תראו, באמת, היו לנו נפגעים, יש לי מעל 20 פצועים בגדוד, כולל תומר מפה שהזכרנו, 3 הרוגים. זה לא דבר פשוט, אנשים משאירים ילדים בבית, עסקים, דיברנו על זה. יותר מהגבורה אולי של הגברים הלוחמים, זה הגבורה של המשפחות. יש לי חייל, היה אני רואה אותו פה ושם, ואז אחרי כמה ימים הוא נעלם לכמה ימים וחזר חזרה. שאלתי אותו, איפה היית, מה היה? הוא אומר לי, תשמע, אשתי הייתה בחודש רביעי, מכל הסטרס והלחץ, היה לה הפלה, הוא חזר, הייתה כמה ימים, וחזר חזרה. והמדהים הוא שהיא אמרה לו, לך. ויש לי בגדוד 8 לידות תוך כדי מלחמה, בפנים בעזה, שהחיילים או שהיו בפנים, או חלק מהם יצאו לברית וחזרו חזרה. יש לי 3 אחים, שהאחים שלהם נהרגו במלחמה. חיילים שאני באתי והודעתי להם בתוך עזה, אח שלך נהרג, והאנשים האלה, האנשים, האחיות, האימהות, אמרו להם לכו, והם היו איתנו. מה זה הגבורה הזו? מאיפה היא באה? אחד הדברים שעזרו לי לברר את זה, זה הרמב"ם. יסלחו לי שאני עושה פה שיעור יותר מדי מקורות, אבל לי זה עוזר. הרמב"ם מדבר על איך נהיים אדם גדול, איך נהיים אדם שחי חיים מלאי משמעות, שממצה את יכולותיו בחיים. הרמב"ם קורא לו הנביא, איך נהיים אדם שהעולם הפנימי והעולם הגלוי הם מתואמים. יש פה גילוי של הפנימיות. הדבר הראשון, זה לא להיות צדיק, זה לא להתפלל, זה לא... יש תכונה אחת שבלעדיה אי אפשר להתחיל, אומר הרמב"ם.
תחילת מעלות הנבואה, שילווה את האדם עזר אלוהי, יעוררו ויזרזו, לעשות טובה גדולה בעלת ערך, כגון הצלת קבוצת חסידים בידי קבוצת רשעים, וימצא מצד עצמו לכך התעוררות ודחיפה לפעולה. אומר הרמב"ם, כשאדם לוקח אחריות, כשאדם רואה עוול, רואה רשעות, רואה התקפה של מחבלים על יישוב, הוא רואה בוואטסאפ, אני לא יודע מה, הוא נמצא בעתניאל, או בכל מקום בארץ, או הוא קצין בקריית מלאכי והוא שומע שקורה משהו בשדרות והוא לוקח את הנשק ורק 12 קילומטר, או הוא לוקח את האקדח שלו ואת אח שלו והם רצים לאן שצריך, ולא אחד ולא שניים, והסיפורים הם במאות ובאלפים ובמעגלים רחבים של אנשי מילואים שקפצו והגיעו עשרות אלפים, אנשים שאומרים לעצמם, אני לא מוכן שהרשעות הזאת תעבור לידי. אני לא מוכן שהאחים שלי בצרה, ואני אגיד, זה לא בעיה שלי, מישהו יפתור, הממשלה, הצבא, לא יודע מה. הדבר הזה, הוא נקרא, אומר הרמב"ם, זה נקרא רוח השם. זה נקרא שלאדם פתאום יש איזו התפרצות של העולם הפנימי שלו, של היסוד שהוא לא תמיד גלוי, שהוא לא תמיד נמצא על פני השטח, שאנחנו חיים את חיינו, כל אחד בעסקה ובעיסוקה, הוא סטודנט, הוא לומד, הוא מורה, הוא טכנאי, הוא עורך דין, וכמאמר השיר, איך זה הולך, כולנו גיבורים, או לא זוכר בדיוק, ויש שיר חדש כזה, גיבורי על בכלל. אז זה באמת ככה. זה באמת ככה, פתאום יש איזה גילוי, שהוא מעבר, אני חושב, הוא מעבר לחיים הנורמליים. אי אפשר להסביר אותו. אני אומר לך, אני מסתכל על האנשים האלה גם היום, ואתה שואל, מה? למה? ויש במדינת ישראל הרבה שגם לא עושים. ואנשים, וזה לא אחד ולא שניים, אני באמת חושב שזה עשרות של אלפים, בשיא היו 350,000 אנשי מילואים מגויסים, אז בואו נגיד שחלק ככה וככה, אבל מאות אלפים של אנשים. אני רואה את זה גם על האחים שלי, יש לי 5 אחים, כולם אנשי מילואים, כבר 280, 300 ימי מילואים, ועוד המונים. יש פה איזה עניין, אני חושב, של המלחמה, הבירור הזה של נקודת האמת, הוא מגלה בנו איזה נקודה שבחיים הרגילים היא לא מופיעה במלוא הכוח הזה, של מוכנות להגיד, זה שלי. אני לוקח אחריות. העם ישראל, מדינת ישראל, הטוב בעולם, הם באחריותי. הם לא בעיה של מישהו אחר. זה מה שהרמב"ם קורא לו גבורה, זה מה שהרמב"ם קורא לו רוח השם, וזה היסוד של דוד המלך. הוא מסביר אחר כך הרמב"ם, שכך היה מתלווה עם דוד המלך, מאז שנמשך בשמן המשחה, כמו שנאמר, ותצח עליו רוח השם והיום ההוא ומעלה, לפיכך היה לו את הכוח להרוג את הדוב ואת האריה ואת הפלישתים. כי כשאתה יודע שאתה לא לבד בעולם, שאתה לא איזה חוליה בודדת באינסוף, שאתה לא איזה מולקולה חופשית, אלא אתה חלק, קודם כל, מעם ישראל. חלק מהאחריות שלנו על העולם, על טובו, על המסע הזה שדיברנו עליו של 4,000 שנה, אז זה ממלא אותך במשהו אחר, זה ממלא אותך בגבורה. ואני לא חושב שאפשר להתחמק מזה. יש הרבה אנשים שמנסים להסביר את מוטיבציית הלחימה. מאיפה אנשים נלחמים? אני שמעתי, תסלחו לי, אני לא רוצה, זה לא פוליטיקה, אבל שמעתי את פרופסור אסא קשה, שהוא מומחה לאתיקה צבאית, כתב את הספר וגם אפילו את רוח צה"ל. והוא כתב, הוא נאם נאום, הוא אמר, אחדות זה דבר גרוע, אני לא רוצה אחדות, אני לא רוצה שום דבר, אני רוצה לכידות. יש עכשיו 4 אנשים בטנק, לא מעניין אותי מה הם חושבים, אני רוצה שהם יתפקדו. שאחד יהיה בנהג, אחד בתותחן, אחד בזה, אני רוצה שהם יתפקדו, אבל לא אכפת לי. אין תפקוד, אין לכידות, בלי אחדות. אם אנחנו לא יודעים מי אנחנו, אם אנחנו לא מוכנים להתיך את היחיד עם היחד, להבין שהיחיד הוא ניזון מהיחד, הוא חי מהיחד, והוא לא בודד, אז הוא לא יהיה מוכן לעשות שום דבר. אני חושב שזה דבר פשוט, אבל הפנים מתגלה. הפנים מתגלה, ואני אגיד על זה, זה דבר,
כשעוזי ביקש ממני לדבר, אז הוא אמר לי שזה על יאיר. ויאיר אני מכיר קצת, קראתי את הביוגרפיה, שמעתי עליו, אבל לקראת השיחה אז קצת למדתי יותר וראיתי, ואחד הדברים שבאמת נראה לי מדהימים זה באמת התודעת המשורר. שמעתי שבחיים, חיי הנדודים והמחתרת והמעבר הזה מדירה לדירה ומבית לבית, היה לו איזו מזוודה קטנה ובתוכה טיוטות של שיריו, אולי כמה בגדים בספר, אבל ההבנה הזאת, הידיעה הזו שאני לוחם ומשורר, יש בה מסורת יהודית ארוכת שנים. כל השירות הגדולות שלנו הן שירות מלחמה. התנ"ך מלא בשירות מלחמה, ודאי שירת דבורה, שירת הים, מי שיקרא בתהילים. השירות שלנו, שירות התנ"ך הם שירות של מלחמה. זה דבר ייחודי. זה דבר ייחודי בין האומות, וכמובן דוד המלך, המשורר הלוחם, איש מלחמה ויודע נגן וטוב רואי, השילוב הזה של מה שהגמרא אומרת, עדינו העצני, זאת אומרת איש מלחמה אבל עם עדינות נפש ונפש שירית, נעים זמירות ישראל, זה דבר שהוא מיוחד למהות היהודית שלנו. הוא לא איזה משהו מקרי, אני חושב שהוא דבר מאוד מאוד מהותי במי שאנחנו. אנחנו לא יודעים להילחם סתם ככה. תיקחו איזה ניקולאי ותגידו לו לך לאוקראינה, קבל כמה רובלים, הוא ילך. תיקחו איזה מישהו אחר וזה, הוא ילך. יהודים לא יכולים להילחם סתם. אנחנו צריכים להילחם מתוך ידיעת עומק מה שאנחנו. אנחנו לא מוכנים להילחם, ומלחמה היא דבר קשה. כשאני יוצא להתקפה גדודית, זה עם פלוגת טנקים שיורה פגזים, ואני שם מנחית מטרה סוללה ארטילרית, ואולי איזה 2 מטוסי קרב, ואחר כך יוצאים 300 אנשים להתקפה. זה דבר הרסני. אני אומר לכם, אנחנו עכשיו עוזבנו את כפר קילה, אין כפר קילה. המקום הזה הושמד, הוחרב עד היסוד. ולא בטעות, בכוונה. מלחמה היא דבר קשה, היא דבר שיש בו סיכון חיים, אבל גם אנחנו הורגים. אנחנו הורגים, אנחנו אכזרים שצריך, אנחנו קשורים, זה דבר קשה. היינו אומרים שהיינו מצפים שאיש המלחמה הלוחם הוא יהיה איזה אנטיפט, איזה סוציומט כזה, איזה איש אטום, חסר עולם פנימי, ודווקא אנחנו רואים אצלנו ההפך. גדולי הלוחמים שלנו, הם גדולי המשוררים, הם גם גדולי אנשי הרוח, משה רבנו, יהושע בן נון, ספר הישר, זה ספר שירות המלחמה של ישראל. זה לא דבר מקרי, ואני חושב שזה בגלל באמת הנקודה הזאת שמלחמותינו הן קשורות למי שאנחנו, הן קשורות ליסוד הטוב בעולם, מהות המלחמה שלנו, מהות הרדיפת, היא נוגעת ברדיפת האמת, ברדיפת המשפט, ברדיפת הצדק. כשאנחנו נלחמים בעזה, אנחנו לא נלחמים כדי לכבוש את עזה, אנחנו נלחמים כדי להביא את הטוב לעולם, כדי למגר את הרשע. ובמציאות כזאת יש מקום לשירה, יש מקום להגיד דברים שביום קשה לנו להגיד אותם. במידה מסוימת, השירה והמלחמה יש בהם קשר, כאילו היינו אומרים שזה דבר מוזר, שאין בו תקשורת, אבל באמת זה ככה. כי כשאנחנו מדברים על נקודת האמת, אז נקודת האמת שהיא מתפרצת, היא גם נוגעת בעולמות הרוח. אז זה אני כך ראיתי, אני עצמי לא איזה משורר גדול, אבל נגיד כך, אני נפצעתי בל"ג בעומר. נפצעתי בל"ג בעומר, התמונה הזאת היא נלקחה דקה לפני הפציעה. זה תומר, קשר שלי, אתם רואים את האנטנה, הולך לידי, אנחנו נמצאים מתחת לאיזה גגון כזה, ויוצאים להתקפה באזור ג'באליה, משימה שלנו שם בין השאר להביא גופות של חטופים, וצלף שנמצא משמאל פשוט יורד, פוגע בתומר, הכדור עובר אותו מצד לצד,
באמת הוא נפגע מאוד מאוד קשה, ופוגע בי, באותו כדור פוגע בי בגב, אני נפצעתי בינוני, וזהו, פה אני עם המשפחה בבית חולים. אני אראה לכם גם את הסרטון שהחמאס צילמו. הם אוהבים לצלם את האירועים האלה, הטרור גם עובד על התודעה הרבה פעמים. אז ב-26 לחמישי יש להם רובי צלפים כאלה גדולים, זה רובים שמקבלים מהאיראנים, זה כדור שיורה 0.5, מי שמכיר, זה כדור כבד. פה אתם רואים את תומר, אני מיד אחריו מחליף את המשקפת, קצת קשה לראות, וזה אני, וזה תומר, וזהו, כדור אחד ופגיעה, ואני מוצא את עצמי בבית חולים. ואני מהרהב בדבר הזה שדיברנו עליו. מה אני עושה פה? יש לי 6 ילדים, סך הכל חיים שלי טובים. מה אני מחפש? אני כבר בן 44, אני לא ילד, אני לא מחפש אקשן, בטח לא כסף, כבוד, בסדר, לא כזה. אז מה הסיפור? אחד הדברים שעזרו לי בהבנה של מה אנחנו עושים, זה המציאות שפגשנו בעזה, ואני יכול להגיד עכשיו שפגשנו גם בלבנון, בכל מקום. וזה הדבר הזה, תראו, בעזה אין לך בית, אין לך מקום, אין לך משרד, אין לך שאין את ירושלים. וזה לא ירושלים סתם, זה כיפת הסלע או מקום המקדש, ממש. אתם יודעים, באסלאם מה שקדוש בהר הבית זה דווקא אל-אקצא, המסגד הדרומי, ולא כיפת הסלע, אבל עובדה שאותם שמים על הסמל שלהם, ונמצא בכל מקום. בסרטי ראש האלה של המחבלים, זה תמונות שאני צילמתי, בחוברות ההדרכה, בחוברות של הילדים, בתמונות, במשרדים, בכל מקום, על הטילים, זה טילים, זה סתם, הבאתי את זה לרקטות שמצאנו בתוך גן ילדים, ממש בתוך גן ילדים, והכל מרוסס בספרי עם הדבר הזה של ירושלים, ובאמת זה נמצא בכל מקום. וגם הם קראו להתקפה שלהם עלינו בשם ירושלים, תופן אל-אקצא, המבול של ירושלים. אחד, בעיות טכניות קלות, עוד שנייה. זה תמונות שצילמתי השבוע מכפר קילה, אנחנו במטולה, מכפר קילה, על החומה, יש חומה שמפרידה בין מטולה לכפר קילה. אתם רואים קסאם סולימאני, אבל כל דגלי ההתנגדות, ג'יהאד אסלאמי, חיזבאללה, חמאס, אמל, כולם, ירושלים. זה פתח, זה מאוד מעניין, סתם, כדי לסמן לעצמם איפה הם רוצים, הם תכננו לתקוף את מטולה בדיוק כמו בשביל להסיר. לעשות התקפה, לפרוץ את החומה הזאת, אומרים, זו חומת בטון גדולה, לפרוץ אותה ולהיכנס פנימה, והם סימנו לעצמם את נקודת הפריצה. הם ידעו, הם מגיעים לפה, שמים את המטענים, מעיפים את הבטון הזה, וככה נכנסים למטולה. הם רואים, זה שער עם שביל שמוביל לירושלים. לא, זה לא סתם. פה זה כפר קילה, יש שם פארק כזה, המפתח של פלסטין, של ארץ ישראל, אגב, השלמה, בלי קו ירוק, בלי קו כחול, אבל בסדר? המפתח של השיבה לזה, וכיוון לירושלים. הייתי באחת המנהרות של חיזבאללה, הם חפרו מתחת גדר חמאס בבדק, ואני רואה שם חץ. ואני רואה כתוב בערבית, שאלתי את חבר שלי מה כתוב, חשבתי זה פנייה שמאלה, פנייה ימינה, פה עוצרים, הדרך לירושלים. הוא נמצא מתחת האדמה בעית השייב, והוא רוצה לצאת בזרעית, אבל הוא יודע שהדרך היא לירושלים, לא סתם. זה עוד דוגמאות אחרונות, סתם, הבאתי לכם, זה קופת צדקה, הבאתי אותה ממפקדה של חיזבאללה עם עמדת טילי קורנט, יש קופת צדקה, אתה תורם להתנגדות, וכמו שאתם רואים, זה ירושלים, זה הר הבית, זה לב העניין. והמפתח הזה הוא מעזה דווקא, לקחתי אותו מאיזה מחבל. יש פה כמובן ארץ ישראל עם ירושלים,
ובצד השני, ירושלים אנחנו באים אלייך. זה הסיפור. מה זה ירושלים? ירושלים זה רעיון. ירושלים זה לא רק נדל"ן. ירושלים זה רעיון שלנו, שאנחנו עומדים בבסיסו. הדבר הזה שקראנו לו מי שאנחנו, הדבר הזה שקראנו לו המסע של הדורות, הרעיון הזה של מה שאנחנו נושאים בקרבנו, בקולקטיב, בביחד שלנו כעם ישראל, כמדינת ישראל, יש בבסיס הזה רעיון. זה לא רק, תסלחו לי, אני עוד פעם לא רוצה פוליטיקות, אבל לא מזמן שמעתי את יאיר לפיד, הוא אומר, מהי מדינת ישראל, מה פסגת ההישגים של מדינת ישראל? ההייטק. זה יפה מאוד, זה חשוב מאוד. חייב להגיד שיש לי עכשיו אנשי מילואים הייטקיסטים, אני רואה אותם עושים דברים מדהימים, הם באים למילואים תוך כדי מהנדסים, מערכות, דברים שהצבא לוקח לו 10 שנים, מכרזים, בלגנים, בסוף יהיה לך איזה משהו צ'וקמק, יושבים 3 חיילים והם עושים דברים מדהימים. אז ההייטק הוא דבר מדהים, אבל לא הקמנו את מדינת ישראל בשביל הייטק. יאיר אומר, לוחמי חירות ישראל, אני נפצעתי בל"ג בעומר, אז ככה תוך כדי אחרי הניתוח ישבתי ורציתי לסדר לעצמי את העניינים, אמרתי ל"ג בעומר בר כוכבא, ובר כוכבא עושים מטבעות לחירות ירושלים, לחירות ישראל, עם סמל של ירושלים, וירושלים הייתה חרבה, אבל שהוא הסתכל ואמר לעצמו, על מה אני נלחם? בדיוק על מה שאני נלחם. שוב, זה לאו דווקא הבניין ולאו דווקא הרחובות. על אותו הרעיון, אותו המסר, אותו חירות ירושלים, אותה חירות ישראל שיאיר, שאנשי הלח"י, מי שהקים את המדינה שם אל מול פניו, זה מה שאנחנו גם עושים היום. וזה לא רק הייטק, ההייטק הוא מה שאולי מאפשר את זה, אולי מה שמצמיח את זה בהקשרים הכלכליים שלו, וזה דבר מצוין, אבל זה לא יכול בלי ההזנה מלמטה. אז זה עזר לי לחשוב, כי כשאני נפצעתי, אז כן, ואני גם אומר לחיילים שלי, ואני חוזר רגע לנקודת האמת הזאת. אנחנו לא פה סתם, אנחנו לא פה בגלל אינטרסים. תראו, הייתי בעזה והייתי עכשיו בלבנון, אדרבה ואדרבה, הם לא מסכנים. תקשיבו, הווילות בטייבה, וילות מטורפות, באמת, וילות שאני לא יודע פה מה המצב הסוציו-אקונומי, אבל אני אומר לכם, אתם תתקנו שם. שיש, בריכות, לבנון, מטורף. עזה, לא רע, לא רע. סג'איה, שהיא שכונת, לא יודע, שכונה כזאת, עוני, סך הכל רחובות יפים, דירות יפות, פחי אשפה, בתי ספר, מרפאות, בתי חולים. הייתי כבשנו את האוניברסיטה, 3 אוניברסיטאות, יפות מאוד, עם מעבדות, עם כיתות. היינו בבתי החולים, בית החולים הטורקי, אני גם בצפון, אני הולך לפוריה, בית החולים הטורקי של עזה, יותר טוב מפוריה בהרבה. זה לא ממסכנות, וזה לא מכיבוש. אין חייל ישראלי בעזה כבר מ-94 וב-95, על אחת כמה וכמה. ילד עזתי שרצה לראות חייל ישראלי, היה צריך ללכת לגדר, להרים משקפת, ואז הוא היה רואה במרחק של כמה קילומטר איזה עמדה עם איזה ג'יפ, אולי. אז כלים שבהם זכרו אולי משהו. ובטח שאין כיבוש בלבנון, לא היה חייל אחד, הקפדנו לא לעבור את הקו הכחול. אני הייתי בשנים האחרונות בתעסוקות בזה, אם אתם זוכרים את אירועי האוהל בהר דוב, אז היה איזה אוהל שהיתד שלו הייתה על הזה, אירוע בינלאומי, לא עשינו כלום, לא עשינו כלום. הקפדנו על קוצו של קר, וזה בטח אין, עד כמה שידוע לי, כיבוש בתימן, או באיראן, או בעיראק. אני זוכר שבוע אחד, שבאותו יום היה לנו התקפה באיראן, טילים מתימן, כתבה ברמת הגולן לארגון 2 חיילים, היא כתבה מעיראק, ולבנון, ומה הם רוצים איתנו? גבל, עמון ועמלק, פלשת עם יושבי צנור, גם אשורים, לא אלמם, מה הם רוצים? שלא יזכר שם ישראל עוד, חד משמעית. ואני חושב שאנחנו צריכים לזכור את זה, אנחנו חיינו באשליות, אנחנו חיינו בסיפורים, אנחנו סיפרנו עצמנו אגדות, ואני חושב שראוי לפקוח את העיניים, אולי להתעורר אל השחר הזה ולהבין, קודם כל להבין מה אנחנו עושים עם זה, זו שאלה טובה. אני אחזור רגע, ואני אסכם רגע כדבריי, כן, אני בסיום.
אני בסיום של הסוף. אז אני אגיד, שאלתי את השאלה בעברית, מה זה לעורר את השחר? אז יש משפט מאוד יפה בשירת דבורה שהוא מדהים. היא אומרת שמה, היא באה בתלונות למי שלא בא למלחמה. אין תירוצים, אחד, אני יודע, בביטול תורה, לא יודע מה, אבל היא אומרת להם, אורו ארו כי לא באו לעזרת השם הגיבורים. אומר שם רש"י, מה זה לעזרת השם? לעזרת ישראל. כביכול, הקדוש ברוך הוא ועם ישראל זה אותו דבר. ומי שיושב מהצד, מי שלא פועל, אז הוא ישן, ואנחנו נקראים לפעול ולעורר. אני מסיים. אני אזכיר רק את שלושת החללים שלנו של הגדוד. רן, דיברנו על אנחנו והם. אין באמת אנחנו והם. רן הוא בחור בן 40, הגיע לגיל הפטור, לא היה חייב להיות, והתנדב בחיוך, בשמחה. שיר אישה בחודש תשיעי, הבת שלו נולדה ב-30, קוראים לה על שמו רנה. גבריאל, בחור שונה ממני, גר בקיסריה, היה גולש גלים, חזר מחול, היה בחופשת גלישת גלים, הוא היה מדריך גלישה כזה, חזר מחול, היה ראשון, נהרג בהתקלות בג'באליה, וגם רועי, בחור סטודנט בשיא פריחתו, והיה מאורס, ונהרג, היה קצין ביעלום, ונהרג בזייתון, באיזשהו אירוע של מטענים. זהו, זה האנשים שלנו. אמרתי לכם, מתחת לקסדות, לא רואים את הכיפה. לי יש זכות גדולה מאוד. אני יצא לי ככה להתעכב בלהיות מג"ד, אני יחסית מג"ד ותיק, ואין מאושר ממני שזכיתי לפקד על אנשים במלחמה, מאות של אנשים. אני רוצה להגיד לכם, ולפעמים אנשים לא יודעים וככה חיים את חייהם, אבל יש לנו גם אנשים מעולים, גם רוח אדירה, גם אמונה גדולה בצדקת הדרך, בהבנת מי אנחנו, ויש לנו הרבה מה לעבוד בזה. הרבה מה לעבוד בזה, כי לפעמים אנחנו תוהים מה המצב האמיתי. זה באמת משפט אחר. אנחנו שומעים ברדיו, ואנחנו נמצאים בכל מיני מקומות, וברשתות החברתיות, לפעמים אתה אומר, מה, רגע, אז כל האחדות הזאת זה האמת, או שהאמת הוא הפירוד והבלגן? מה נכון? מה הוא ואני חושב שבאמת, הפנים, האחריות, האמירה הזו של זה עליי, אני אספר סיפור אחרון. יש לי חבר, באמת אחרון, שהוא קפלניסט. בסדר, בקפלן, בכל ההפגנות וזה, באיזשהו שלב הוא אמר לי, הוא חייל, באיזשהו שלב הוא אמר לי, והוא ותיק, היה מתנדב הרבה שנים, בחור מצוין. אמר לי באיזשהו שלב, תשמע, אני לא בא יותר, המלך, הממלכה, זה, הוא מפר החוזה, אני לא בא, נגמר זה. בסדר, אמרתי לו, אתה מתנדב, עשית את שירותך, לא נריב, זה שלך. בשביל העשירי, הגיע. בא, חותם הציוד, נשק, הכל, ובא לי לכם, ואני שאלתי אותו אחר כך, תגיד, למה באת? הוא אמר לי, תשמע, זו שאלה טובה. ישבתי בבית, והוא כמובן תל אביבי, עוסק בפרסום, כאילו לפי הטייפקאסט, משהו. אמר לי, תשמע, ישבתי בבית באמת אישה בהתקף חרדה, שני ילדים צורכים, אבל לא יכלתי להישאר בבית. הרגשתי שזה עליי. הדבר הזה עליי, הוא דבר מאוד חדש. הוא דבר אמיתי. אני חושב שהוא אמיתי. הביחד שלנו, האחווה שלנו, האחווה הבלתי תלויה שלנו היא אמיתית מאוד מאוד. אנחנו צריכים לעסוק בה, אנחנו צריכים לטפח בה, אנחנו צריכים ליצוק בתוכן. זה משימתנו אולי מתוך המבחן הזה של המלחמה, גם להוציא את הדברים האלה. תודה רבה לכם שהזמנתם. אני, מילה לפני שאני מזמין את יאיר ואת האחרונה, אני, שקט, לא יודע. אני רוצה לומר לכם
איתמר סיפר פה סיפורים מהחיים ומהלחימה, שימו לב, ולא התחיל להגיד, הטנק ירה, המטען התפוצץ, וכו', אלא יותר תפיסה של דברים. תדעו לכם שאנחנו הולכים לעבור לדעתי כעשור, ולא תהיה מלחמה בהכרח באותה המילה שהמציאו למלחמה הזאת, עצימות, לא באותה עוצמה וכו', אבל היא תהיה בחזיתות שונות. אפשר להתחיל לספור, אני לא אעשה את זה, היא תהיה בהרבה מאוד חזיתות, ותהיה לה השפעה על הרבה מאוד דברים בצד החינוכי, בזהות הלאומית התרבותית שלנו. מספיק יהיה להזכיר לאור הדברים שנאמרו, למשל אני מעז לחזות שאחד הדברים שהשתנו יהיה למשל הקוד האתי של הצבא. אני לא אהבתי אותו, גם שהוא התחיל, אבל עכשיו הוא לא יחזיק מעמד. אי אפשר יהיה יותר שקוד האתי של הצבא לא יהיה בו ניצחון. לפני שמדברים על הומניות ועל זה, בבני אדם, ניצחון, לא ייתכן שלא תהיה בו מקצועיות ומיומנות, ולא ייתכן שלא תהיה בו דוגמה אישית, ולא צריך יותר. אני אומר את דעתי, אבל תעקבו ותראו מה יקרה עם הקוד האתי. זה ייגע אפילו במקצועות הליבה. במקצוע הליבה, שישראל תצטרך ולדעתי תתכנס אליו, יהיה המוביל, יהיה הזהות הלאומית תרבותית של המדינה שלך. דרך אגב, ארצות הברית עושה את זה, צרפת עושה את זה, ואף אחד לא מסביר לנו שלא מספיק דמוקרטיה. ולכן יהיה לזה השפעה בהרבה מאוד דברים, בהרבה מאוד פנים של חיינו, ובלי להתחיל את ציוני בזה, אני אומר שללמוד את הדברים שהיו, כולל את המורשת של אברהם יאיר שטרן, יהיה אחד הדברים שלחו. בכל זאת, מי שלא מכיר שיכנס לזה, פתאום יראה, בן אדם צעיר, לאוניברסיטה, היה משורר, הוא עוזב את כל זה והוא הולך בכלל לדברים של חירות ישראל. עושה את זה באופן אישי, עושה את זה עד כלות. ולכן, לדעתי, אנחנו למדנו גם הערב, ואנחנו נמשיך ללמד מהמורשת הזאת. אני מתכבד להזמין את יאיר הבן, ערב טוב לכם, תודה שבאתם. אבי יאיר, בנוסף על היותו מנהיג מחתרת, מדינאי, משורר, איש רוח, היה מהפכן. המהפכה של יאיר התבטא בכך שהוא לא ישב והאמין, קשור לי פה עם אור, הוא לא ישב והאמין כמו כל מנהיגי היישוב בשעתו, כולל בן גוריון וז'בוטינסקי ואחרים, שכאשר תסתיים מלחמת העולם השנייה, האנגלים בטבעם יועילו לתת לנו מדינה. יאיר קבע שזו המדינה שלנו, הבית שלנו, ואין לשבת ולהמתין שמישהו יעשה לנו טובה וייתן לנו בית. מישהו כמו בריטניה או האו"ם או חבר הלאומים או המעצמות. לא. הוא קבע שצריך לסלק מכאן את השלטון הזר ולקחת את הבית לידינו. בעיקרי התחייה, המצע המדיני של לח"י, כתב יאיר. את ארץ ישראל כבש ישראל בחרב. בה היה לעם ובה בלבד ישוב לתחייה. ולפיכך יש לישראל ורק לו זכות הבעלות על ארץ ישראל. זכות זו היא מוחלטת
היא לא פקעה ולא תוכל לפקוע לעולם. זוהי המהפכה ואין בלתה, לכבוש את ישראל בחרב ולהיות בעלי עם שילכד את יוצאי הגלויות השונות וילידי הארץ עד עולם. זוהי מהפכה של יאיר, ובמקום אחר הוא כתב לפני 85 שנים ומעלה: עוד שנים הרבה יהיה עלינו ללמד את בני יהודה חרב, כי עוד שנים רבות נהיה אי ירוק בלב המדבר הערבי. כמה שהוא צדק, כמה שזה נכון לגבי עמנו ונערינו ונערותינו במלחמה הארורה שנכפתה עלינו בטרם תמה. כמה זה נכון לגבי רוח הגבורה המפעמת בקרב לוחמי צה"ל והשב"כ והמוסד, כאיזה מין חוט של גבורה נמתח מליבם של לוחמי לח"י לליבם של הלוחמים כיום. בצקלונם של חיילים רבים תמצא היום את שירי יאיר, או את דברי השבועה של אליהו חכים ואליהו בצורי בטרם עלותם לגרדום בקהיר. ואסיים בכך שידיד שלי ביקר בשבוע שעבר בקיבוץ כרם שלום על גבול הרצועה, קיבוץ מיסודו של השומר הצעיר, ובתוך הקיבוץ הוא מצא פסל בדמות ראש אדם עם משקפי שמש, ועל המשקף הימני היה כתוב: הרי את מקודשת לי מולדת כדת משה בישראל, שפחה שכה קורעת ועובדת, אני לך בעל וגואל. ועל המשקף השמאלי היה כתוב: ורחקו ממך מבלעייך בחיי, ובמותי אני ראשי עלים בחיק הרייך, את בדמי לעד תחי. אברהם שטרן, תרצ"ד, 1934. הוא כתב את שיר האהבה, שיר האמונה למולדת שלנו האהובה. ולסיום, אני רוצה לומר שלמי תודה לאסתר כהן ברון, האחת והיחידה, שעשרות שנים דואגת לארגון הערב הזה, לעוזי דיין האלוף, לרב שפירא, לאיתמר המג"ד הגיבור והלוחם, ולחבורת הזמר שהקדימה לנו את הזמן והבטיחו שהיא עוד תחזור לכאן. ואחרונה חביבה לראשת העיר, ראשת המועצה, הילה בן הראש, שאני רוצה להעניק לך בשם העמותה להנצחת מורשת לח"י, שאני בעוונותיי יושב ראש שלה, ויחד עם מיכל, בואי, תעזבי את הטלפון. לא, הבאתי את זה כבר למיכל, הבאתי את מיכל בכניסה. אנחנו רוצים לתת למיכל שי קטן את ה... נצטרק לה? הבאתי את זה כבר למיכל. הבאתי למזכירה מיכל, אוקיי, פוסטר גדול של תמונת יאיר. הבאנו פוסטר גדול של תמונה של יאיר, שמורכבת מכל לוחמי לח"י, לתלייה במועצה. אז זה נמצא אצל מיכל, היא תביא את זה מחר למועצה. מיכל, זה לא סתם מורשת, כי היא הנכדה של יצחק שמיר. אנחנו מעבירים את המקל מדור לדור, ונמצאת פה גם אמא שלה, גלעדה, שהיא הבת של יצחק שמיר, ואנחנו אוהבים אותה, גלעדה. תודה רבה לכולם, ואני רוצה להזמין לבמה למילות סיכום את הגיבורה שלנו, אסתר כהן ברון. בבקשה. את הקומנדקר עם הקרדיטים יאיר כבר אמר, אז אני לא חוזרת. אני רוצה להוסיף הרבה תודות לרוני, רכזת התרבות של המתנ"ס, שכל מה שאתם רואים פה בעולם מעשה ידיה.
Ay,